אי שם, מזמן מזמן, איש לא יודע מתי והיכן בדיוק, ניצבה חנות קטנה במרכזו של שוק. וואו! ברוכים הבאים לחנות שלי, פיצ'פקס. שימו לב, הרשו לי להציע נוצה. הם מספרים שבטובן המהולל בעזרתה דגדג את הקהל! יהו! בוז'י בוז'י בוז'י! ארג'ה מג'ה! אפשר להציע לך לרקוד? שטיח! מעופף! מפרס! מספרים שבזמנו הוא היה מופיע בקרקס! או, לא, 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 מה פתאום, מה פתאום? תמכור, תמכור. שימו לב, יש לי תוכניות. אני מסלק את הזבל הזה, ובמקומו, אני הולך להקים פה חנות. מה זה אין? הכי אין שיש. קבלו את פליי סנטר! פליי סנטר שלי אין כמוך בעולם. המבחר פה עצום, השירות פה מושלם. אז בואו עכשיו, יש הכל לכולם. פליי, פליי, פליי. פליי סנטר. פליי, פליי, פליי. פליי סנטר. דאונלוד. תקליק טלנטר. פיצ'פקס שלום. כן? בוודאי שיש לו סדק. את קנית את הקד הסודוק. דווקא לפי דעתי, לפעמים פגם זה הדבר הכי מושלם. הנה, הרשי לי לספר לך סיפור. היה פעם אדם שחי לבדו בבית קטן אי שם על פסגת הר. הוא היה לוקח שני קדים, קושר אותם למוט, מעמיס על כתפיו ויורד בשביל המוביל לנהר. וכך עשה כל יום. עד שלילה אחד, לאור הירח המלא, ניצבו שני הקדים זה לצד זה. קדוש! קדוש! מה קרה? מה קרה? אני לא מצליח לרדם, והכל בגלל הירח הזה, מאיר כאילו אמצע היום. הוא לילה, ורואים הכל, אפילו את הסדק שלך רואים. אני לא מאמין. יש לי סדק, אני סדוק, אני סדוק, חסר מהות, חיי רוקנו ממשמעות, ליבי שבור, הכל גמור, זה הסוף, סוף הסיפור. אני זוכר כשהייתי כאן, צעיר ורענן, לתוכי מזגו חלב, מתוק ולבנבן. אבל עכשיו, מה נותר? סתם כד מיותר, עם סדק. איפה הצדק? אדוני, אני כבר לא יכול לעזור לך. אני מציע שתזרוק אותי ותחליף אותי בקד אחר. קדושה, שעה. קדוש, בונה, בונה. קדוש, תגיד, מה אתה רואה בצד השביל? פרחים. נכון, פרחים צבעוניים מהנהר ועד לראש ההר. המים שנוזלים לך משקים את הפרחים האלה. מייסטרו, למוזיק. היום היה אבצ'י עליז ונחמד, שחיפש לעצמו אף מאוד מיוחד. אבצ'י טיפס לתוך אף של ג'ירף. אבצ'י נדחף לתוך אף של קרנב.
הבית! בעל הבית, איפה אתה? הוא חושב שיש לי זמן לשטויות האלה. או, עכשיו אני מתחיל להתעצבן. אני לא מאמין. אבל איך זה? זה היה שלי. זה היה שלי כשהייתי ילד. זה ממש מחזיר אותי אחורה בזמן. בוקר אחד, מצאתי ליד המיטה שלי קופסה. חשבתי, סתם קופסה ריקה. אבל אז שמתי לב שחרוט עליה משהו. כל הדברים בקופסה הם חינם. לא עולים שקל ולא מיליון. כל מה שצריך כדי להוציא אותם זו משאלה ודמיון. נחמד פה, מרגש, אחר. אולי כדאי שהחנות הזאת, פיצ'פקס, תישאר. מה שעה? וואה, אני לא מאמין. איך הזמן עבר? רק התחלנו ליהנות והנה, כבר השוק נסגר. לילה טוב, פיצ'פקס. כוכב ברקיה, נוצץ ומריה. היה לנו יום נהדר, לכם ביציע, אני כאן מציע. בואו לשוק גם מחר. להתראות! ביי ביי!